טוב, תוספות גמרא מתחיל דלק הסימן המכריז בכ"ב עמוד ב'. אז אמרנו בגמרא שכריכות ברשות הרבים, הרי אלו שלא, ברשות היחיד צריך להכריז. שאלה הגמרא, באיזה מקרה מדובר? אם במקרה שאין סימן, דלק הסימן, אז ברשות היחיד, מה זה מכריז? על מה הוא יכריז? ואז התפלפל על זה, אז רב בסוף אמר, באמת מדובר במקרה שאין סימן. וששאלת מה הוא מכריז, אומרת הגמרא, מכריז מקום. יפה, אומר התוספות פירוש, למה צריך להכריז? המוצא. מאחר שהאבוד, כלומר החפץ שנאבד, אין בו סימן, ליתן. כן, אם אין סימן, אז איך תכריז? למה צריך להכריז? ומתרצת הגמרא, וזה מכריז שאותו שאבל ייתן סימן מקום. כן, כלומר המעבד, הוא צריך לתת סימן איפה נאבד לו הדבר. מחלק המאן דקאמר כדי שילך 3 ויחזור 3 ויכריז יום אחד, היינו נמי שם מוצא מכריז ועובד ייתן סימן. כן, גם שם במקרה שמדובר שצריך להכריז 7 ימים, אז מדובר צריך להכריז והמעבד צריך לתת סימן. יפה. אבל קשה בפרק אלו עוברין אמרינן עם הארץ, אין מכריזים על אבדתו. כן, לא צריך להחזיר אבדה לעם הארץ. לא ניכנס בדיוק למה, לא משנה כרגע. ואיך אנחנו יודעים את זה של עם הארץ? כשבן אדם מכריז על אבדה, איך הוא יודע למי שייכת האבדה הזאת? איך הוא יודע אם זה של עם הארץ כדי שהוא ידע לא להכריז? תשובה, ויש לומר, דמיירה במוצא, במקום דשכיח עם הארץ, מדובר במקום שיש הרבה עמי הארצות, ושם לא צריך להכריז. ורש"י במקרה שלנו פירש, מה הכוונה מכריז מקום? הכוונה המוצא מכריז מקום, כן? בן אדם אומר, אני מצאתי חפץ במקום פלוני, ובא בן אדם, אומר, כן, אתה מצאת חפץ מסוים, כן? אני אומר, אני מצאתי חפץ בבית המדרש, ומישהו אומר, כן, זה היה הטלפון שלי. יפה, אז אומר תוספות, קצת קשה, דעתן מפרקין, אמר אבדה ולא אמר סימני, לא אמר כלום. אלמה במה שמכוון החפץ, אינו סימן. אומר התוספות, הרי אמרנו בגמרא, שמישהו אומר מה החפץ שהוא איבד, זה לא סימן. כן, אם שהוא אומר, מצאתי אבדה, אז מישהו אומר, כן, זה הטלפון שלי. זה לא ראיה גם אם זה טלפון. ויש לומר, דעת אמנמי, לאו משום דהוא חשוד לשקר, שהפסיד חפץ, אלא משום דאמר לה, כי איך היא דעת אבד חפץ, אך אינמי אמר אדם אחר הפסיד. כן, מה הסברה שכשבן אדם אומר, זה הטלפון שלי, זה לא נקרא, בגלל שאומרים לו, לך תדע, יכול להיות שבן אדם אחר איבד את הטלפון שלו, כן, מי אמר שזה הטלפון שלך, זה שאתה אומר שזה חפץ מסוים, יכול להיות שבן אדם אחר איבד את החפץ. אבל במקרה שלנו, כשמכריזים מקום, אבל אחא מהדרינן, דהן רגילות ששני בני אדם איבדו חפץ זה כזה ובמקום אחד. כן, זה לא סביר שאם בן אדם מוצא פלאפון בבית מדרש, ואז אומרים לו זה טלפון, ששני בני אדם יאבדו את הטלפון שלהם בבית המדרש. זה לא סביר. ולכן, במקרה הזה כן מחזירים, ולכן אפשר לתרץ את פירוש רש"י. יפה. ולפירוש רש"י, אבא מכריז מקום. דרך הפירושו ממש, זאת אומרת, מכריז מניין דשילי פרק כמה, זה כמו בפרק כמה, בכף עמוד ב', שמדובר שמכריז מניין, כלומר מכריז מספר של כמה הוא מצא, אז ככה גם כאן הוא מכריז מקום. שכוייך. רק הערה, מה הקשר של עם הארץ שלא מכריזים על אבדתו? הכוונה היא שפה אנחנו רואים שהמוצא צריך להכריז, אבל אנחנו אומרים שלא מכריזים על עם הארץ, אלא אם עם הארץ דורש אז אנחנו מביאים לו, כן? זה החילוק בין הרי אלו שלא, שאם באים אליך אתה מחזיר, לבין שאתה צריך להכריז בעצמך. כן, אומר התוספות פה, אם בעצם יוצא שאנחנו צריכים להכריז, אז הרי איך אנחנו יודעים אם זה של עם הארץ, שלא צריך להכריז על זה. אז זה המקום ששכיח, עם הארץ לא מכריזים על זה. יפה, זה הקשר, שכוייך.